החזון שלי זה שהחלילי ברוק שלי ינוגנו עם יצירות שנכתבות בשביל בית המקדש השלישי. כיום אני מייצר חלילי ברוק ומצייר. אני עושה פורטרטים, בעיקר פורטרטים על הקופסאות של החלילים שאני מייצר בשביל הקליינטים המיוחדים שלי. חליל ברוק, אפשר להגיד, הוא האב טיפוס של החליל המודרני. ההיסטוריה של החליל התחילה מצינור עם חור באמצע, יש אפשרות לנשוף דרכו בכל מיני צורות ודרכים, וזה כלי מאוד מאוד פרימיטיבי ועתיק. בתקופת הרנסנס, החליל היה, בגלל שהוא היה פרימיטיבי, הוא לא יכל לתת את כל הטונים שרצינו. אז התחילה השאיפה של היוצרים הגדולים כמו באך, לקבל חליל שייתן מנעד יותר גדול, ואז נוצר בעצם החליל ברוק, שהוא נתן את החצאי טונים ונתן את כל הצלילים שאי אפשר להשיג בחליל הפרימיטיבי העתיק. תקופת הברוק זה הייתה הפריחה של החליל הזה, ועד לפני בסביבות 150 שנה שאז גילו צליל יותר חזק, ואז החליל המודרני שאנחנו מכירים היום שהוא חליל כסף, הוא נכנס לתמונה. חלילי ברוק היום מתחילים לעלות על קדמת הבמה. כמו הרבה דברים, יש את התכונה של הרטרו, וזה מחפשים את הצליל הזה, מחפשים את הייחודיות של הכלי הזה, וכמובן תזמורות ברוק, שזה דבר שבאירופה זה פריחה מטורפת, גם בארץ יש כמה תזמורות ברוק, ובשביל לנגן יצירות ברוק, חייבים כלי ברוק. גם שם יש את הביקוש הגדול לכלים האלו. מה שהביא אותי ליצירת חלילי הברוק זה היה אבי, שהלך לעולמו לפני כשנה. הוא היה אמן גדול מאוד, הוא ביצע יצירות מאוד גדולות, הוא היה מנצח בפילהרמונית של שיקגו. זה אגב ציור שציירתי אותו, זה פורטרט. אבא היה אמריקאי היפי, המוזיקה שלו הגיעה לכל מיני מקומות, והדבר, אחד מהתחנות המיוחדות שלו היה כשהוא היה להקת חימום של ג'ניס ג'פלין. ויום אחד נתתי לו מתנה, גיטרה ES-335 גיפסון, ואת הגיטרה הזאת הוא החזיר לי אותה אחרי כמה שנים ואמר, אני רוצה שתיקח אותה חזרה ותבנה לי חליל ברוק. אני אף לא יודעת מה זה חליל ברוק, לא יודעת מאיפה זה נפל עליי, אפילו לא הייתי עסוק באמנות, הייתי רק סופר סתם. איפה זה בא? לא, כאילו. הוא חיפש את הצליל הזה, הוא ניגן על חליל, והפריע לו הטונים החזקים של החליל, אז הוא חיפש משהו יותר מתוק ויותר מיוחד, והוא רצה את זה בשביל לכתוב יצירות. והיה לו כל מיני חלומות לכתוב יצירות מורכבות לבית המקדש השלישי, ותמיד היה לו חלום שהחליל ברוק ייצג מבחינתו את החליל המושלם. לקחתי את הרעיון הזה של החליל הברוק, הלכתי וקניתי עץ, ואז קניתי מחרטה, וניסיתי למצוא כל מיני דרכים כדי להבין איך לייצר את החליל הזה, ולא הצלחתי. יש בו סוד שפשוט לא הצלחתי לפצח. הייתי ממש על סף ייאוש, ויום אחד, עוד פעם, אבא מתקשר אליי ואמר לי, יש בגרמניה מישהו שמייצר חליל ברוק, אולי תיצור איתו קשר. יצרתי איתו קשר, טסתי לגרמניה והייתי אצלו 3 ימים, שם הבנתי את כל הסודות של המקצוע, והתחלתי לייצר את החלילים שלי. תהליך יצירת חליל ברוק מחייב בשלב הראשון למצוא את הפלנק של העץ. יש עצים שהם מסורתיים ליצירת חלילי ברוק, ויש עצים שהם מודרניים יותר, ולהביא אותם זה סיפור מאוד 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 קשה. אחרי שמצאתי את העץ, נכנס למחרטה, הוא כמובן צריך להיות במידות הנכונות, ואני עובר על השלב של חריטה, קודם כל יוצר את הגליל הראשוני. אחר כך אני צריך לקדוח אותו בפנים. אחרי הקדיחה יש את השלב של העיצוב הפנימי של החריטה הפנימית. כי אם זה רק צילינדר בפנים, הצליל יהיה מזויף.
באוקטבות הגבוהות. וזה הסוד, ולא רק זה, זה גם מדויק בעשירית המילימטר, זה חייב להיות מדויק. כי אם זה יהיה זאף בפנים, אם החריץ לא יהיה מדויק בפנים, אז הצלילים לא יהיו מכוונים. אחרי שאני יוצר את החריטה הפנימית, אז יש את החריטה החיצונית, שזה העיצוב החיצוני של החליל. אחרי זה אני צריך ליצור את הקדיחה של החורים. והקדיחה של החורים זה גם סיפור בפני עצמו. המרחקים בין החורים, הגדלים של החורים, הכל מחושב עד לעשירית המילימטר. אחרי שאני יוצר את החורים, אני אוטם את החליל, את החלקים שמתחברים, כי זה 4 חלקים או 3 חלקים, על ידי שימוש בחוט תפירה רגיל, שאני טובל אותו בכמה סוגים של שעבות כדי ליצור את המרקם המדויק. אחרי שאני עושה את זה, החליל הוא אטום, ויש כמובן את המפתח, שאת המפתח אני צריך לייצר לבד, אני מייצר אותו ביציקות, שיש לי כאן בית יציקה קטן, שאני יוצר הכל מכסף או מפליז. ואחרי שאני יוצר את המפתח, אני מחבר אותו בקפיץ, שגם אני צריך להכין בעצמי. ואז השלב האחרון, ששם צריך להיכנס המון מחשבה והרבה עיבוד, זה אחור הנשיפה. ששם נכנסת כל התבונה והעבודה וההשקעה היא באחור הנשיפה. וכשאחור מגיע לרמה שהוא מושלם, אז אני משמן את החליל. החליל צריך לעבור שימון, כי השמן שומר על העץ וגם הוא נותן את הצליל. וזה שמן גם כן שישנתי אותו, נתתי לו 7 שנים להיות בשמש. אתה מייצר פה הכל. אני מייצר הכל. אין לי כל כך ברירה. והחליל מוכן. ואז הקופסה. אי אפשר שיהיה כלי יפה בלי קופסה יפה. והחליל, גם הקופסאות אני מייצר לבד, ואז אני מצייר. הציור הרבה פעמים זה הקליינט מבקש, ואז אם זה פורטרט, אז אני יכול לעשות פורטרט מדויק. אני עושה אותו בשיטה של המאה ה-16. הכל כדי לקבל את השלמות, שגם הציור הוא ברוקי וגם הכלי הוא ברוקי. אז אני מקבל את החבילה השלמה. יש לי את החלילים שהם דגמים קבועים. זה די פס ייצור אצלי. יש לי את התוכניות מוכנות, יש לי את הסכינים, יש לי את המקדחים, הכל מוכן. זה עשוי לקחת 3 ימים של ייצור של הגוף של החליל. אבל אז התהליך של השמן, עד שהוא משתייבש, התהליך של הבנייה של האחור נשיפה, 2 עד חודש. אחרי חודש יש לי חליל. פיתחתי גם את הראשים לחלילים, שזה נותן את הצליל של החליל ברוק, אבל את היכולת של החליל המודרני. זה ממש פיתוח שלי, שהיום הוא נמצא כבר בניו יורק, ואני במקומות טובים, ואמנים גדולים בעולם מנגנים יותר. הלקוחות בעיקרון הם מארצות הברית, או מאירופה, או מאסיה. החליל שלי נמצא בניו יורק, ניו יורק פלוט סנטר, שזה שם המקום הגדול בעולם ש מוצגים החלילים שלי, ויש תזמורת באירופה שהחליל הברוק שלי נמצאים. החזון של אבא, והוא כתב יצירות לבית המקדש השלישי, החזון שלו היה שינגנו צלילים רוחניים עם האיכות והאקוסטיקה הברוקית הזאת, היא הקלאסית. איך לא מתייאשים בדרך? מה מניע אותך שאתה עושה את הדבר הזה? מה שהניע אותי זה הרוח של אבא. זה מה שדחף אותי, כי הכרת הטוב למה שהוא נתן לי, אז אני הרגשתי צורך לעשות את זה. והנה החליל השני שיצרתי, זה היה החליל שיצרתי בשבילו. והיום הוא מסתכל עלינו מלמעלה, ואני בטוח שהוא מאוד שמח ממה שאני עושה.